טוב, ערב טוב, תכף ערב, אז נעים מאוד, שמי פיני, אני עובד חברת איתורו, אני לא בחברת ייעוץ, לא מנסה למכור, רק לספר את הסיפור שלנו. אם אנשים רוצים לשאול שאלות תוך כדי או אחרי, תרגישו חופשי, יש לי ככה כמה דקות לספר את הסיפור, איך אנחנו התגלגלנו ובאנו לדאטה פלטפורם, אג'ילי גדול וכו', תכף נספר לכם. אז אני אתחיל ככה לספר קצת עליי, אני פיני קרישר, אני באיתורו כבר 11 שנים, בעצם אני בשתי תפקידים, בהתחלה אני הגעתי בתור DBA מנג'ר, ניהלתי את כל בסיסי הנתונים של הפרודקשן, של האתר עצמו, תספר קצת מה אתורו עושה ואת האתגרים. אנחנו early adapters של אג'ור, היינו די בהתחלה מהראשונים בארץ שהכנסנו דאטאבייס עם פרודקשן מאג'ור סיקוול DB וקוסטו, הכנסנו פרודקשן ואני ככה אהבתי ללמוד את הטכנולוגיות, אז דחפתי כמה שיותר, תכף אספר על הבעיות שזה יצר, אבל הדברים היו טובים. לפני כ-4 שנים עברתי להיות הדאטה אינג'ינירינג מנג'ר, ובעצם עברתי מהפרודקשן דאטאבייסס לכל התשתית דאטה שאמורה לשרת גורמים שהם לא אפליקציה, וזה הטוויטר שלי, ככה מי שרוצה. אז מה זה איתורו? ממש בכמה מילים. איתורו זה פלטפורמת מסחר באינטרנט, החברה גדלה מאוד בשנים האחרונות, אפשר לסחור במניות, סחורות מדדים, קריפטו קרנסיז וכו'. יש בה בעצם 3 ממדים. אחד זה לסחור, 2 זה גם לדבר תוך כדי, אם אני רוצה לעקוב או רוצה לספר לאנשים סיפורים, אני קניתי ככה ואז אנשים עוקבים אחריי, אז זה אלמנט שני. ואלמנט שלישי זה בעצם חיבור שאני יכול לסחור באמצעות אנשים אחרים, בעצם כל פעולה שסוחרים אנשים, למשל ליאור שהיה פה, הוא מומחה בקאוצ'בייס ובמייקרוסופט, קונה מניות שלהם, אז הוא יבוא, אז אני אעקוב אחריו. ליאור, הזכרתי אותך, למשל קנית מניה בקאוצ'בייס או מייקרוסופט, ככה, ואתה רק מרוויח בהם, אז אני עוקב אחריך, ובעצם כל פעולה שהוא יתבצע, באותה מניה תתבצע אצלי. אז השילוב הזה הביא המון לקוחות, החברה גדלה מאוד, מאוד מאוד חזקה באירופה, כמובן נפגעה כמו כולם מהמשבר האחרון, גם באירופה, גם בארצות הברית, אבל אומרים שיש מזומנים, אז הכל בסדר. אז זה איתורו. עכשיו, מה אני רוצה לספר לכם, מה היה לנו עד לפני כמה שנים? בעצם, עד לפני כמה שנים, שוב, החברה הייתה עסוקה רק באתר. שיהיה אתר, שיהיה גדול, שיגדל, שישרת לקוחות. עם השנים, מה צריכים? צריכים להתחיל לתמוך בדוחות פיננסיים, באנליסטים. פתאום לפני כמה שנים, מגמה, דאטה סיינטיסט באו. עכשיו, על מה הם עבדו? אז שוב, הביאו חברה חיצונית שהקימה Data Warehouse, Legacy Data Warehouse על SQL Server 2019, במכונות הכי חזקות באז'ור, קלאסטר מאוד משוכלל וטוב, 3 נודים. מה הבעיות? הבעיות ששוב, יש בעיות גדילה. הדאטה שהיה בו הוא רק היה הדאטה של On Demand, זאת אומרת, היה צריך איזה דוח פיננסי. אמרו, אוקיי, תיגשו לפרודקשן, לטבלה הזאת והזאת, תביאו את הדאטה, וזה יהיה מתאים לדוח. באים הדאטה סיינטיסט, אומרים לנו, רגע, אני צריך דאטה כזה, אבל אין מקום בדאטה וורר, זה לא מתאים, אי אפשר. הדאטה שהגיע הוא רק היה מיועד למטרה ספציפית. אז זה נושא אחד. נושא שני, זה היה כמובן הסקלביליטי. שוב, אתה מקים 3 מכונות קלאסטר, 4 מכונות, 5 מכונות, גם ה-Always On עכשיו צריך להפיץ את הדאטה ב-SQL Server, כמויות עצומות של דאטה, הדברים לא עבדו כמו שצריך, למרות שהייתה קבוצת DBA'ים הכי טובה, באיזשהו מקום יש מגבלות לכמות. וכמובן יש נושא של דאטה סיילוז, שזה בעצם, שוב, האנליסט של מרקטינג לא יודע מה האנליסט של הטריידינג עושה, האנליסט של טריידינג לא יודע מה מישהו עושה ב-R&D, וכל אחד בעצם ממוקד במטרה שלו, והדברים יצרו ככה, בוא נגיד שעולמות דאטה מבוזרים בתוך הארגון, ואף אחד לא יודע, ומי שרוצה להסתכל על התמונה המלאה, צריך להתחיל לחפור וכו', יצר הרבה בעיות. אז מה, אז זה לא התקדם, בסדר? אז מה עשינו? כמובן, איטיות על כל דוח, היה צריך לחכות הרבה זמן. אז מה עשינו? בסדר? אז היה קודם כל החלטות. נעשה ככה יותר מהר כדי להספיק. מה היה החלטות? אגב, נכנסת, אני גם בוגר תואר שני בסוציולוגיה ואנתרופולוגיה, אולי היחידים בהייטק, כנראה שנינו, אז אבל אני דווקא הלכתי להייטק בגלל שאהבתי SPSS, אבל זה, טוב, זה שנות ה-90, זה משהו אחר. אוקיי, אז מה החלטנו? החלטנו ללכת לבאזוורד שנקרא לייקאוס, בסדר? שוב אמרו לייקאוס, לייקאוס, אמרתי להם, בואו נראה מה זה הבאזוורד הזה. אנחנו שוב, תכף נספר לכם מה ההשפעה של ללכת על הבאזוורד הזה, אבל אמרנו בואו נלך, כולם מדברים על זה, יאללה, נלך על זה. אחר כך מה אנחנו אמרנו? מי ישתמש בדאטה וורהאוס? רק האנליסטים.
דאטה סיינטיסט, היו תקועים, R&D בכלל, רצה קצת דאטה אגרגטיבי וזה, אמרו להם, תעבדו על הדאטאביסים של הפרודקשן. ואז ה-DBA לא נתנו להם כאגרגציות על הדאטאביסים של הפרודקשן, צרה צורה. אמרנו, לא, נפתח את הכל, מה שיהיה בלייקאוס הזה, שתכף נראה מה זה, הבאזוורד הזה, אז נלך. וכמובן נעשה סלף-סרוויס, שוב, היום הבאזוורדים הכי חמים זה הדאטה-מש ודמוקרטיזציה, תכף נראה איך קצת אנחנו מתחילים לאפשר את זה, אבל גם אמרנו, יאללה, נלך לזה, אז מה עושים? בונים לייק, ותכף נספר את הסיפור של מה שקורה, של כל מה שמתגלגל עם הלייק. אז נקיש מהר, מה עשינו דבר ראשון? דבר ראשון, אמרנו, נבנה ELT או ETL סקלבילי. בסדר, אם יש לנו דאטאבייסים בפרודקשן, Azure SQL DB, שאתם זוכרים שאני הכנסתי אותו ב-2011, שהייתי DBA, אחר כך אמרו כולם, רגע, יש לנו פתאום 200, ומייקרו סרוויסיז, הרי מה מפתחים אוהבים? אוהבים מייקרו סרוויסיז, הבאים, כותבים לך מיליון סרוויסים, על דאטאבייסים קטנים באז'ור, ששוב, זה מוצר מדהים, כי כל אחד מרים אותו ומנהל אותו, וכמעט אין עבודה DBA שם, וקוסטו, וקוסמוס, ו-SQLים כאילו על VMים, ומה לא, כל הדברים האלה, בואו נאסוף את זה לתוך לייק. בסדר? אז אם האפליקציה הייתה צריכה ללכת ל-150 איזה דאטאבייסים קטנים, מייקרו סרוויסים, גם אם זה מ-API בסוף זה, בואו נאסוף הכל לתוך לייק. נשתמש בטכנולוגיות שאז'ור מביאים, אם זה אז'ור דאטה פקטורי, אז'ור דאטה בריקס. שוב, אני לא נרד לטכנולוגיות האלה, נאסוף את הכל, נדחוף ללייק. הלייק, הוא יכול לגדול. תכף תספר קצת למה הוא יכול לגדול ולמה הוא לא מפריע. אז זה אקשן אייטם אחד. אקשן אייטם שני, נביא הכל ללייק. רבותיי, אתם זוכרים שאמרנו data on demand? אין כזה דבר, נביא הכל, כן? אנחנו עכשיו, בימים אלו, לקראת לתת לפרודקשן לכתוב דאטה ללייק. עד עכשיו דאטה אינג'ינירי כתב ללייק. בסדר? אני באתי, קנפקתי, דאטאבייסים התחילו לזרום ללייק, בנינו משהו מאוד גנרי יפה, לא open source, כן? בתוך דאטה פקטורי, אבל משהו גנרי, ועכשיו DBA של פרודקשן מייצר איזה דאטה, הוא יכול לכתוב קונפיגורציה, והדברים יכתבו ללייק, שוב, לא רואים פה. אבל אנחנו כבר באזור 500 טראבייטס שאוספים דאטה, וזה הכל כמעט דאטה רלציוני של ספקים פנימיים, ספקים חיצוניים, עשרות דאטה בייסים האלה, שהיו עושים להם ארכייבים לקבצים ומגבים ומוחקים ומה לא, כותבים הכל, ופתאום בדאטה בייסים של הפרודקשן מתחילים למחוק דאטה, למה הם לא צריכים לשמור את זה אצלם. בואו נשמור את זה אצלנו בלייק, 500 טרה. אז זה אקשן אייטם השני. אקשן אייטם השלישי היה, מה נעשה? רגע, אמרנו Buzzword, Lakehouse וכו', אולי זה היה אקשן אייטם קודם, אז מה אמרנו? אמרנו נעשה POC. בסדר? אל תסתכלו רגע בתמונה. עשינו POC. זה אולי היה צריך להיות בהתחלה. עשינו POC ככה, עם GCP, Google BigQuery, כי מה שקרה, שכחתי לספר לכם, הדאטה סיינסיסט כל כך התעצבנו, רצו לעבוד, לא היה להם. אמרנו, אוקיי, נדחוף לכם את הדאטה ל-BigQuery, איזה ETL כזה סודי, אף אחד לא ידע עליו, פתחנו חשבון בגוגל, כולם התעצבנו, אף אחד לא, פתאום יש חשבונית מגוגל ל-Etoro, אין כזה דבר, מה זה? אנחנו, לא משנה, דחפנו להם דאטה, היו מרוצים, תכלס מוצר פצצה ביקווירי, אמה, היה עלות של ה-ETL, בסדר? אז נשאיר אותו ב-POC, GCP, נעשה סנופלק על אז'ור, ופול אז'ור סולושן, עשינו POC, בדקנו מה יותר נכון, מה יותר מתאים, אמרנו נלך על פול אז'ור סולושן, למה? כי שוב, השירותים המנועלים, אתם זוכרים שקודם היה את הדאטאבייסים וקוסמוס וקוסטו, קל מאוד להעביר אותם בנייטיב לאז'ור, between clouds זה כאילו אולי Buzzword יפה, אבל זה מאוד מאוד קשה לתחזק, לדחוף דאטה ל-GCP, כל הזמן כמויות של דוד של דאטה, זה יושב פה איתן ככה בחיוך, הוא בנה ETL כזה, אבל זה מורכב, כן? אז בואו נשאר בעולם של Azure. עכשיו, בעולם של Azure, מה קורה? אנחנו היום SQL Server, יש לך 60 אנליסטים שכותבים 700-800 תהליכים שרצים כל יום, הם קוראים SQL Server, אז בואו, יש להם את הגוי המוכר שלהם, הם יכולים לכתוב, גם אם זה על הלייק או לא על הלייק, יש פה איזה עיגול כזה אפור שזה כחול, שזה כאילו ענן, הם יהיה קל יחסית להמיר את הדברים שלהם ל-Azure, בסדר? לפול Azure Solution. אז אמרנו נלך לפול Azure Solution. מה אקשן אייטם הרביעי? נפתח את הלייק, זה פצצה של דבר. פתאום התחיל לנו מבול של בקשות. ב-R&D, כל צוות שהתעורר בבוקר ב-R&D, כן, אני דתי, אני קם לתפילה, לפני התפילה כבר SMS, הלו, תפתח לי את הלייק, תפתח לי את הלייק, תפתח לי... עשרות צוותים ב-R&D, אוקיי, עשרות צוותים אמרו, אנחנו רוצים דאטה מהלייק, תביא לנו, אנחנו נעשה איזה אגרגציה, נזרוק לדאטה בשלנו, נזרוק לרדיס שלנו, נעשה לנו קרוב ונשתמש בו. כי מה היה לפני כן? הם היו פונים ל-800 API'ים, כן?
כן? היו צריכים ל-API הזה ול-API הזה ואוקסטרציה. מה הם יודעים עכשיו? הם באים בבוקר, שוב, לפני התפילה, כבר מוכן להם הדאטה באפליקציה, אם זה יומי, אם זה מגיע מסטרים, אז זה כל הזמן, אם זה מגיע כל... מה שהם צריכים את הדאטה? הם ניגשים ללייק היפה הזה, העיגול היפה הזה, והם עושים באיזה טכנולוגיה שהם רוצים, זה Azure Function, אם זה הם רוצים Data Factory ודאטה בריקס, הם רוצים לבנות, לדחוף לסטרים פרושס שלהם. הכל נמצא בלייק, הם לא צריכים עשרות API'ים, והם משתמשים בזה. אז כמו שאמרתי, ברגע שהתחיל המבול בקשות, אמרנו, רבותיי, זה לא סקיילבילי, מה, Data Engineering יהיה בטלנק? בואו נפתח להם, רבותיי, אתם תנהלו לכם את הסיילואים שלכם בתוך הלייק. מה נוצר מפה בעיה? עם הזמן, באמת, כאילו יש עכשיו סיילואים בתוך הלייק. אז זה האתגר הבא שלנו, שהדמוקרטיזציה הזאת והמתן גישה לאנשים ללייק, אתה צריך עדיין לנהל את זה. יש לך הרשאות, יש לך דופליקציות של דאטה, כל מה שהיה עשרות דאטאביסים, יש לך עכשיו עשרות תיקיות, מה זה משנה? יש פה אתגרים לא פשוטים, אבל אני מקווה שנעמוד בהם. אקשן אייטם החמישי, זה CICD, אין לי תמונה על זה, אבל רבותיי, קבוצות הדאטה הגיע הזמן שיעברו לסטנדרטים של פיתוח, אוטומטי דיפלוימנט, סורס קונטרול ואת הכל, כמעט את כל הדברים אפשר לעשות בכלים המודרניים, שוב, שאנחנו משתמשים, בין אם זה Azure Data Factory, בין אם זה Azure Data Bricks, מה? DevOps, כן. אז אנחנו משתמשים בזה. הציור היפה זה האקוסיסטם, הבלופרינט השלם, כן? כל הדברים הקטנים, זה הבלופרינט השלם שלנו, של מה בנינו בדאטה פלטפורם. אתם רואים, יש פה הרבה נקודות ירוקות קטנות, זה כל מה שעשינו בשנה וחצי, כן? שהבאנו קבוצה של אנשים מוכשרים, שעבדו תוך כדי תחזוקה של מערכת ישנה, דאטה ווירהאוס מורכב, תוך כדי גדילה, תוך כדי קורונה, בנינו דאטה פלטפורם שמזרים את הדאטה, בין אם זה בסטרים, בין אם זה בטש, מעשרות דאטה בייסים, כותב אותו ללייק, יש גם דאטה בריס, גם דאטה פקטורי, בונה עוד לייק, עושה אינריצ'מנט, עושה בדיקות, עושה אגרגציות, כותב את זה בסינאפס סיקוול דדיקייטד פול, כותב את זה בלייק, אוסף את זה, עושה אגרגציות, אבל מה בסוף? בסוף יש פה, או, אין פה את הטבלו. הנה, יש פה טבלו, או טבלו, BI מרוצים, בסדר? או יש בדאטאבייסים, או רדיסים, R&D מרוצים, דוחות פיננסיים, customer support, בסלספורס מרוצים, כולם מרוצים, כן? רק ההנהלה לא מרוצה, כי זה עולה הרבה כסף, אבל זה דיון אחר, בסדר? אז שוב, המסע הזה הוא מסע אפשרי, הוא מאוד מאתגר, דורש פוקוס, אבל כמובן, כולנו יודעים שבעתיסייה לא נותנים לנו לעשות פוקוס, כי צריך תוך כדי תנועה, אבל הגישה שלי אומרת, כל פעם משהו קטן, בוא נתקדם, כל פעם יהיה עוד נקודה ירוקה, עוד נקודה ירוקה, וככה נתקדם. אז שוב, המסע הזה הוא מסע שהוא עדיין בעיצומו, מלא אתגרים, דברים שהיו לפני 20 שנה, אותם אתגרים, רק הטכנולוגיות שונות. אז זהו, אז זה סיפור, ושוב, אם מישהו רוצה, הייתי צריך לעשות פה איזה דמו, אבל בגלל שזה במחשב של פה, אז אין סלקט מקבצים, אבל זהו. אז שמחתי לספר לכם את הסיפור, מי שרוצה מוזמן לשאול אותי, לדבר, ונספר את הסיפורים ונעזור. תודה רבה. מה שהשתנה זה לא רק הטכנולוגיה, זה המסות של המידע. פעם היינו עובדים.